דיברנו על תעשיית הבית הווייטנאמית, בה מוצאים רבים מהתושבים את פרנסתם. כאן אנו רואים תעשיית עוגות אורז מתוקות, כשהמפעל כולו בנוי על עובדת אחת. ובדרך נתגלתה חורשה גדולה ובה גדלים שורות מסודרות של עצי גומי. אלה ניטעו עוד בתקופת השלטון הצרפתי, והפקת הגומי נעשתה בצורה פרימיטיבית, כשהחקלאים פוצעים את העץ בסכין והגומי נוזל כמו שרף אל תוך דלי המוצב בקרקעיתו. לא התרשמנו שהחורשה הזאת מניבה היום גומי על בסיס מסחרי. הגענו למנהרות התת-קרקעיות של קוצ'י. זהו ניסיון בנאלי, תיירותי ותמים להחריד, בו ניסו וייטנאמים להראות משהו מתנאי המלחמה הבלתי אפשריים, מלחמה שנמשכה 10 שנים, שצפון וייטנאם ניהלה כנגד הכוחות האמריקנים האדירים. אתר קוצ'י ממזער ומפחית את נפח המלחמה ההירואית שצפון וייטנאם ניהלה בתנאים בלתי אפשריים וניצחה. מוטב היה לדעתי אם אתר זה לא היה נפתח למבקרים במתכונתו הנוכחית. 250 קילומטרים של תעלות מתחת לפני האדמה נחפרו ביערות גשם כדוגמת זה אליו נכנסנו עתה. הביקור מגלה רק קצה קצה של מנהרה אחת כזאת.
אנו ניצבים בחזיתו של המקדש הגדול של בני הקאודאי, פירושו ההוויה העליונה. דת זו השתרשה בשנות ה-20 של המאה ה-20 בדרום וייטנאם, כשלמייסדה נגו ואן צ'יו, עובד מדינה, באה ב-1919 ההארה הגדולה, הישות העליונה אשר ציפתה עליו את ייסודה של דת חדשה. הקאודאי תפסה תאוצה מהירה, כשליה מצטרפים אלפי איכרים שנושלו מאדמותיהם ורכושם. זו הייתה מזיגה בין דת ולאומיות. דת זו טענה במונחי מייסדה למזיגה בין הבודהיזם, נצרות, טאואיזם, קונפוציוניזם ואסלאם. בין קדושיה של הדת נמנים ויקטור הוגו, סר וינסטון צ'רצ'יל, סון יאצן, משה וברהמה. בחמשת מצוות עיקריות של הדת נמצא כי אסור להרוג כל יצור חי, אסור לחמוד, יש להצטנע בחיי היומיום, אסור להתפתות ואסור להוציא דיבה. בד בבד עם תפקידיהם הרוחניים השתתפו בני הדת בהליכי השחרור הלאומיים. לבני דת זאת לא היה חוט שדרה פוליטי, והם כאופורטוניסטים מושבעים תמכו בכל מי שהיה בעמדת כוח משך התקופות השונות. בסופו של עניין ב-1975 נושלו מכל רכושם על ידי השלטון הקומוניסטי. מרכז השפעתם בדלתת המקונג, ולמרות מלחמת השלטונות בהם, הם מונים היום כ2 מיליון מאמינים, ולהם כ1,000 מקומות תפילה. המקדש שלפנינו מפתיע בעיצובו החיצוני מחד, ובמראהו הביזארי על הקישוטים והצבעים המוזרים שבפנים מאידך. פגשנו בהם באחת מ4 מועדי התפילה היומית שלהם. הביקור לא היה חשוב ולא היה גורע ממטען הידע שרכשנו על וייטנאם, גם אלמלא ביקרנו בו. ולמרות זאת, להערכתי, השתתפנו בקוריוז משעשע שמחזיק מעמד בעולמנו מלא המוזרויות כבר 90 שנה, ואם הייתה זו במקרה ההתכנסות האחרונה של בני הקאודאי, אזי חווינו אירוע קטן חסר חשיבות היסטורית, אבל מסקרן בגלל הייחודיות המפתיעה שבו. אצלי הוא זכה למקום הראשון בתחרות כל הקיטשים המצועצעים שראינו עד כה. בכתב הקמבודי יש 74 אותיות, יותר מכל כתב אלפביתי אחר. פתח דבר. בין המאה הראשונה והשישית נשלטה קמבודיה על ידי ממלכת פונן, ושגשוגה נבע ממיקומה על הדרך בין הודו לסין. ממלכת אנקור הקמבודית נוסדה בסביבות שנת 800 לספירה. היא הייתה מבעלות השלטון הריכוזי ביותר ומהיציבות ביותר בהיסטוריה של מדינות דרום מזרח אסיה, ונודעה בזכות הישגיה המזהירים בפיסול ואדריכלות. שפע קרקעות ואוכלוסייה דלילה גרם לחוסר צורך במלחמות באזור. אלו היו פורצות רק לשם לקיחת שבויים. שליטיה של ממלכת אנקור היו יוצאי דופן בדרום מזרח אסיה בשאיפותיהם לכיבושים של אזורים חדשים וסיפוחם לממלכה. בסופו של דבר שלטה אימפריית אנקור על החלק הארי של תאילנד, לאוס וקמבודיה של ימינו. כלכלת המדינות הייתה מבוססת באותה עת על חקלאות ולא על סחר. הבירה אנקור נותרה 500 שנה ברציפות באותו מיקום, ועובדה זו היא שגרמה לאושר באדריכלות שאין דומה לו בשום מקום אחר בעולם. הקמבודים אף פיתחו שיטות השקיה וניקוז שיאפשרו להם לגדל 4 מחזורים של יבולי אורז מדי שנה.
בשיאה שלטה ממלכת אנקור על אוכלוסייה בת כמיליון תושבים. אוכלוסייה קטנה יחסית לשטח אדיר ממדים שהיה תחת שליטתה. לאורך מרבית ההיסטוריה שלה, שלט ההינדואיזם באנקור ואף נלחם בקנאות בכל מקום בו פגש בבודהיזם. שקיעתה של ממלכת אנקור הגיעה סמוך לשנת 1300. התקפות חוזרות ונשנות מצד מדינות סיאמיות, תאילנדיות, שהחלו להתפתח, אילצו את הקמבודים להעתיק את בירתם מאנקור לפנום פן. מעבר זה גרם במישרין לנטישתם ההדרגתית של המקדשים, ובמאה ה-15 חדלה אנקור וואט להתקיים. החל מ-1864 ולמשך 90 שנה נכפתה על קמבודיה חסותם של הצרפתים. בד בבד עם העניין הקולוניאלי שגילו בווייטנאם. ב-1953, כמעט בעת ובעונה אחת עם נסיגתה של צרפת מווייטנאם, הוכרזה עצמאותה של קמבודיה, ובמשך 15 שנים שלט בה המלך נורודום סיהנוק. בשל ידו הקשה ומדיניות הדיכוי שנקט בה, הודח ב-1970 על ידי המשמרות האדומים, הקמר רוז', בראשותו של מנהיגם פול פוט, וגלה לבייג'ין. באותה שנה נגררה קמבודיה למעורבות במלחמת וייטנאם, כשהצבא האמריקני יחד עם כוחות דרום וייטנאמים פלשו לקמבודיה במטרה להשמיד את הכוחות הקומוניסטים. הם נכשלו במטרתם, אולם הפלישה הצליחה לדחוק את הקמר רוז' אל פנים המדינה. הקרבות המרים באו לידי סיום ב-1975 עם כיבושה של בירת קמבודיה, פנום פן, על ידי הקמר רוז', שבועיים לפני כיבושה של סייגון על ידי צפון וייטנאם. לאחר כיבוש פנום פן החל הקמר רוז' בהוצאה לפועל של אחד ממסעות הרפורמה החברתית הברוטליים והרדיקליים ביותר שנעשו בחברה כלשהי. המטרה הייתה להפוך את קמבודיה לקואופרטיב חקלאי על פי עקרונותיו של מאו. מאות אלפי קמבודים, כולל החלק הארי של האוכלוסייה העירונית המשכילה, הוגלו תוך 4 שנים מהערים לאזורים כפריים. עונו והוצאו להורג. על פי הערכה נרצחו במשך 4 השנים הללו, בין 1975 ל-1979, כ2 מיליון קמבודים. ב-1975 פלשה וייטנאם לקמבודיה והפילה את משטר הקמר רוז'. אנשי הארגון נמלטו מערבה אל היערות שמשני צידי הגבול עם תאילנד. במשך 13 שנים, עד שנת 1988, המשיכו אנשי הקמר רוז' במלחמת גרילה כנגד הממשלה שהוקמה בפנום פן בתמיכה וייטנאמית, כשהם נעזרים בחימוש ומימון סיני, תאילנדי ובחלקו אף אמריקני. ב-1993 נפגשו הצדדים בפריז וחתמו על הסכם שלום שאפשר בחירות. נורודום סיהנוק הוכתר מחדש כמלך. בוקר טוב, ואנו יוצאים לביקור במקדשי אנקור. מקדשי אנקור הן בבחינת מעשה קסמים בגדלותם. יופיים מפתיע והמהלך בתוכם מוכה הלם מהאומנות והארכיטקטורה אותם הוא פוגש. איך הצליחו בוני המקדשים לתמרן את גושי האבנים הענקיות אל אתרי הבנייה, היכן נחצבו אבנים אלה, ועוד אין סוף שאלות שעליהן אין תשובות. המקדש שלעינינו נקרא פרסת קרבן, שמשמעותו מקדש הקרדמון, על שם תבלין הנושא שם זה. זהו צירוף של 5 מקדשים שנבנו בשנת 921 על ידי המלך הרשברמן הראשון, והיה מקדש של דת ההינדו. חשיבותו ב3 פסלים של האל וישנו שנתגלו בו. וישנו היה האל הפופולרי ביותר על פי הופעתו בעיטורים ובפסלים שנתגלו במקדשים של בני הקמר. אנו בדרכנו לאנקור תום שבתוך שרידי הנשוטט. היא נבנתה ב-1181 על ידי המלך ג'יאוורמן השביעי, גדול הבונים מבין המלכים של בני הקמר, והייתה הבירה הדתית והאדמיניסטרטיבית האחרונה של ממלכת קמר הגדולה והחזקה. המלך היה בודהיסט, וכך גם היה המקדש. אנקור תום הייתה גדולה מכל עיר אחרת באירופה באותה עת, ומספר תושביה הגיע ל1,000,000. בחלק המבוצר של העיר גר המלך, בני משפחתו, הפקידות הגבוהה ומפקדי הצבא, ואילו יתר התושבים גרו מחוץ לחומות.
מרבית המבנים המלכותיים של אנקור תום היו בנויים מעץ ונכחדו כולם. נותרו רק החלקים אשר בנויים אבן, ואלה נותנים לנו אפשרות להצצה בלבד אל העברה המפואר של העיר. במרכז הממלכה התנסה מגדל מוזהב ולצידו גשר מוזהב, כששני אריות מוזהבים שומרים משני צידיו, ולאורכו של הגשר 8 פסלי בודהה עשויים זהב. העיר הבצורה הייתה מוקפת בתעלה מלאה מים ורוחבה כ100 מטרים. אנקור תום שימשה כבירתה של ממלכת אנקור עד לסוף המאה ה-12. נתיבי המסחר היבשתיים חדלו להיות יעילים ואנקור תום נעזבה. המסחר עבר לנתיבי המקונג ועיר הבירה עברה לפנום פן. אזורים נרחבים של מקדשים נעזבו ונבזזו. עצי הבניון, יחד עם עצים טרופיים אחרים, אותם אנו רואים, גדלו בתוך יערות גשם אשר עטפו את האזור מכל עבר ומוטטו באכזריות את פאר היצירה הארכיטקטונית שאת שרידיה אנו פוגשים בביקורנו. הדמויות הנראות לעינינו עתה הן אילות קדושות שתפקידן היה לשמור על החצר והכניסות למקדשים השונים. הצבעים השונים בהם אנו פוגשים הם תוצאה של חומר גלם, בדרך כלל אבן חול, שהובאה ממקורות שונים בעלי איכויות לא אחידות. הפתחים דמויי החלונות, אותם אנו פוגשים בכל המקדשים בחצרות הגישה בסמוך לכניסות, מעידים על החשיבות שהארכיטקטורה הקמרית ייחסה לצורת המבנה הגיאומטרי, הסימטריה המושלמת והאסתטיקה המלווה אותו. הקישוטים נחצבו מתוך אבן החול רק לאחר שהמבנה עמד על תילו, מבלי להתחשב בגודלן של האבנים או בחיבורים שביניהם. דוגמה טובה לכך נראית בעיטור שלפנינו. כבר אמרנו שבאנקור תום נבנה מתחם פנימי, מוקף חומה, בו גרו בני משפחת המלוכה ומיוחסי הממלכה. לפנינו שריד מהחומה. הגומחות הכילו את פסלי בודהה, ואלה הושמדו כשהשלטון עבר לידי מלכי ההינדו. לא ידוע על רעידות אדמה באזור, ומכאן שההרס הנורא היה פרי יכולתם האימתנית של איתני הטבע בלבד. בדרכנו אל מחוץ למקדש פגשנו בעץ גומי ענקי. התושבים נהגו להבעיר את תוך הגזע כדי להפיק ממנו גומי. וביציאה נפרדים מאיתנו 4 הפנים של אבלוקיטשוורה, המביטים מטה ברחמים. זה משמעותו של השם, והוא סמל החמלה באחת האסכולות בבודהיזם. ועל כן אין פלא שקבוצה של קטועי רגליים, פרי מעלליהם של הקמר רוז', מצאה לה כאן מקום לקבץ נדבות. אנו נוסעים למקדש ביון, שהיה המקדש המרכזי בעיר אנקור תום. נבנה בידי אותו שליט ג'איוורמן השביעי בסוף המאה ה-12. מרפסת הפילים שלרגליה אנו נוסעים שימשה את אותו שליט כמשטח לסקירת הקהל שבא לפגוש את המלך. אל הפיל מצטרפת בחלק זה של המשטח הגרודה, כאן מצד ימין, שהיא דמות מיתולוגית המתוארת באומנות הקמר כיצור שבחציו התחתון רגלי אדם ובחציו העליון כנפי נשר ומקור של ציפור. כנפי הנשר משמשים במיתולוגיה הבודהיסטית וההינדואית ככלי הרכב של וישנו, שהוא הפופולרי שבאלים. מכאן נובעת הנצחתו בתבליטים שלפנינו. אנחנו נמצאים בביון, שהוא המקדש המרכזי, ואף הוא הוקם בשנת 1200 לערך על ידי המלך אל ג'איוורמן השביעי. מקדש של בני הקמר יכול להיות מבנה בודד או שורת מבנים המחוברים על ידי רשת מעברים. האלמנט הארכיטקטוני הבסיסי של המקדש הוא היכל בצורת מגדל הממוקם במרכז המפה. ההיכל אכלס את הדמות הרוחנית המרכזית הקדושה אשר גילמה את עוצמתו של המלך
וייצגה מערכת יחסים רוחנית, סמלית, בין השליט והכוח האלוהי, ההינדי או הבודהיסטי, הכל לפי אמונתו של המלך. בני הקמר אימצו בהצלחה ניכרת את התפיסה ההודית של בניית מקדשים, כולם ללא יוצא מן הכלל במבנה של גבעות חדות קודקוד, עד שצורה זו הפכה לסמלם של המקדשים הקמרים. המקדשים שאבו את סמלם זה מהמיתולוגיה של דת ההינדו. זו הייתה העתקה גשמית של הר מרו בהרי ההימאליה בעל 5 הפסגות, משכנם הקדוש של האלים. המקדש כמיקרוקוסמוס של ההר הקדוש המרכזי הפך לעיקר בתפיסה האומנותית הקמרית. בפועל יהיה המקדש תמיד מגדל בעל שטח בסיס ריבועי כשהוא מוגבה מעל נדבך בסיסי. לעתים נבנו המקדשים בראשי גבעה, אולם תמיד מגדל מרכזי גבוה ו4 מגדלים נמוכים יותר. סך הכל תמיד 5 מגדלים. 4 צירים של מדרגות הוליכו אל המקדשים כשכל אחד מהם שמור על ידי 2 אריות. 5 המגדלים גם הם היוו חיקוי ל5 פסגות הר מרו. הר מרו מופיע הן במיתולוגיה של דת ההינדו והן במיתולוגיה הבודהיסטית. העולם בנוי מיבשות המחולקות לאזורים שונים, עם שמיים מעל כל אחת מהן וגיהנום מתחתן. הר מרו מפריד בין היבשות והשמיים כשהוא ממוקם בנקודה המרכזית שבין שניהם. ועוד מילה על הדמות האחידה המופיעה בפסלים, וכבר אמרנו שישנם כ200 מהם כאן במקדש ביון ועוד רבים אחרים במקדשים נוספים. כבר הזכרנו כי בפסלים כולם מופיעים פניו של אבלוקיטשוורה, סמל החמלה באחת האסכולות בבודהיזם. אולם מרבית החוקרים היום סבורים שאלה הם פניו של המלך האל ג'יאוורמן שביעי, ומי אנחנו שנחלוק על כך, מה עוד שגם קל יותר לבטא שם זה מאשר את השם הקודם. הגענו לתגליפים הפרוסים לאורך הקירות ואשר רק חלק מהם שרד. בתגליפים נספרו כ11,000 דמויות. חלקם מתארים פרקים מחיי היומיום, צורות לבוש, סוגי פירות אותם אכלו, אם משחקת עם ילדה, מלחמה בין 2 חזירי בר כשאנשים צופים במחזה, ועוד ועוד. כדאי לציין שזה המקור היחידי למידע על צורת החיים של תושבי אנקור. תבליטים אחרים מתארים פרקים מהמלחמה בין בני צ'אם המוסלמים כנגד הקמרים. זו הייתה אחת המלחמות המכריעות בגורל המדינה הקמרית, כשזו נכבשה על ידי בני צ'אם. עם מוסלמי ממוצא תאי אשר הגיע מדרום וייטנאם לאזור דלתת המקום, עלה באמצעות ספינות מלחמה וכבש את הארץ. היה זה המלך ג'יאוורמן השביעי אשר הביס אותם וגירשם מהמדינה, כשהוא לוקח בשבי את מלכם. הקמרים בתבליטים הם בעלי האוזניים הארוכות, רכובים על פילים ולעיתים על סוסים, חיות שבני הצ'אם חסרו, באשר כאמור הם פלשו למדינה בסירות לאורך נתיבי המים. בדומה לאומנות המצרית, ככל שהדמות גדולה יותר, כך גם מעמדה גבוה יותר, ומכאן שזהו מפקד בצבא קמר עם האוזניים הארוכות, תוקע כידונו בחייל צ'אם. הרקדניות הן האספרס, מופיעות לעתים כמו כאן כמעופפות, ולעתים הן רוקדות על עלי לוטוס. האספרה היא נימפה, אלילת טבע המתוארת בתבליטים תמיד כרקדנית שמימית, חושנית וחיננית. בתבליטים הן מקשטות לרוב את קירות המקדשים ונחשבות ליפות שבקישוטים. מפתיע הדבר עד כמה הן זהות בצורתן, גם כשהן מופיעות במקדשים שונים שנבנו בתקופות שונות. בתבליטים מופיעים עצים שונים ולידם קופים וחיות אחרות, תושבי יערות אלה. בל נשכח את הסביבה הטבעית בה נמצאה ממלכת אנקור. ובעוזבנו את המקדש המרכזי של אנקור תום, מלווה אותנו שורת הענקים, עליהם שורה הרוח האלוהית.
הם משמשים כשומרי הפתח ומחזיקים בידם את הנגה, שהוא הנחש האלוהי החי במים בעולם הנמצא מתחת לפני האדמה. לנחש זה 7 ראשים וגופו מכוסה בקשקשים. תפקידם של כל אלה הוא לשמור על הכניסה למקדש. אנו בדרכנו לאנקור וואט, העיר שהיא מקדש. זהו המונומנט הגדול ביותר בקבוצת מקדשי אנקור. המקדש נבנה במחצית המאה ה-12 על ידי המלך סורייברמן השני לכבודו של האל ההינדי וישנו, שעימו הוא עצמו מזוהה כמלך אל, על מנת שישמש הן כמקדש בחייו והן כקבר לאחר מותו. המקדש כולל 3 קומות ובכל אחת מהן רחבה המוקפת בגלריות. המגדל המרכזי מתנשא לגובה של 55 מטרים מעל האדמה. כל המתחם מוקף בתעלת מים להגנה, כשהיא יוצרת מלבן אשר שטחו כ1.5 קילומטרים מרובעים. הדרך פנימה עוברת על פני גשר ארוך, כשמאות מבקרים זורמים יחד איתנו אל תוך מתחם המקדש, אשר נחשב לפלא ארכיטקטוני מהיפים בתבל. ההערכה היא שבנייתו של אנקור וואט נמשכה 30 שנה. זהו המקדש היחידי שהיה בהשגחה של נזירים לאחר שאנקור ננטשה והבירה עברה לפנום פן. המקדש שהיה ביסודו מקדש של בני ההינדו עבר במאה ה-16 לידיים בודהיסטיות ונזירים בודהיסטים טיפלו בהחזקתו. הפסל שניצב כאן, בעל 8 זרועות, הוא על פי ידענותה של דלית סמל החמלה והחוכמה, והיה פסל הינדי, כנראה פסלו של וישנו. ראשו הוסר והוחלף בראשו של בודהה. אנו עוברים לאורך הקיר החיצוני של המקדש ופוגשים בתבליטים יפהפיים של אילות אשר תפקידן לשמור על המקדש מפני הרוחות הרעות. יפהפיות אלה הן בחלקן חצובות ובחלקן האחר הן עשויות בעבודת סטוקו נפלאה שלמזלנו שרדה, באשר המקדש לא נזנח כמקדשים אחרים. אנקור וואט, מקדש אנקור, מתפרס על פני שטח עצום של למעלה מ-2,200 דונם, והוא מוקף בחפיר מלא מים אשר רוחבו כ-200 מטרים. היקף חומות המקדש הוא כ5 קילומטרים. כדאי לציין כי החומות, אשר נבנו בדרך כלל מלטרית, ועוד נחזור לחומר זה, לא שימשו להגנה. תפקידן היה רק לחצוץ בין האזור המקודש בו חי המלך, בני משפחתו ופמלייתו לבין המוני העם. המקדש ככזה נחשב כחוליה מקשרת בין האדם לאלוהיו, וכבר אמרנו שהמלכים הוחזקו כאלים הפחותים אך במשהו מהאל עצמו. אנחנו נכנסים דרך הכניסה המערבית ופוגשים במסדרון ארוך, מקורה, כשמשמאלנו אחד מתוך קירות רבים מכוסים בתבליטים. כל אגף בתבליטים אלה מספר סיפור ספציפי אשר קיבל השראתו מאחד מתוך 3 מקורות. סיפורי גבורה הודים, כתבי הקודש ותיאורים מתוך המלחמות בהם הייתה אנקור מעורבת. המקדשים תמיד בנויים על ציר מזרח-מערב. הקיר שאנו פוגשים בכניסה המערבית וקשור לשקיעת השמש עוסק במלחמות ומוות, בעוד שהקיר מצד מזרח, קיר זריחת השמש, קשור לבריאה, לידה והתחלות חדשות. חומרי הבנייה בהם השתמשו האמנים היו שונים והובאו ממרחקים. חומר הבנייה העיקרי היה אבן החול, ומאחר והיא הובאה ממקומות שונים, התבטא הדבר בצבעים השונים שניבטים אלינו מתוך התבליטים.
להרפתקה הזאת הצטרפו 3 נשים, חווה, הנה ונילי. לגברים לא הייתה סיבה טובה להוכיח שהם מאצ'וס. קל זה בוודאי לא היה. על פי הספרים המדרגות בנויות בזווית של 70 מעלות וקצה המגדל מתנסה לגובה של 65 מטרים מעל פני האדמה. הנה בשלב הזה שאלה אם יש איזה אחות בסביבה, אבל בסופו של דבר היא התגברה לבד. בערב הופיעו האספרס בהופעה חיה. הן נראו כנימפות לא קדושות, ואלמלא המוזיקה הנלווית אפשר היה ליהנות ממראן ויופי תנועותיהן.
וקדשה יהודייה אחת שמתה להיות אספרה. ככה. מקדש פרה-ראפ נבנה במחצית השנייה של המאה העשירית בידי המלך רג'נדרברמן השני. המלך היה בן דת ההינדו, והמקדש נבנה לכבודו של האל שיבה. חומרי הבנייה היו לבנים שרופות ואבן הלטרית. המקדש הוא מסוג המקדשים ההרריים, והוא מסמל את הר מרו הקדוש, אותו כבר הזכרנו. השם פרה-ראפ קשור לפולחן שריפת גופת המת במסורת ההינדואית. אנו עולים אל המפלס העליון. שני אריות שומרים כתמיד על הכניסה לעולמות המקדש, ונשים קדושות מפוסלות באבן שומרות על הפתח משני צידיו. דגם זה בדיוק שומר על עצמו בכל אחד מהמקדשים העליונים. On a pillar. Yes, and then they yes, Right. the small temple, they add a signet of a small temple and surrounded with Himalaya mountain. So maybe with five towers, five temples. So the five towers. היה זה טומי שהסב את תשומת ליבי לאבן הבנייה המיוחדת שנתגלתה כאן לעינינו בכל יופייה, הלטרית. זו אבן חול שנמצאת בכמויות גדולות בקמבודיה, ואומצה בקנה מידה גדול בבנייה של המקדשים באנקור משך מאות בשנים. חומר בנייה זה הוא מרבץ הנוצר מבליית סלעים בתנאים טרופיים לחים. הוא מורכב בעיקר מתחמוצות, ברזל ואלומיניום, ומכאן צבעו האדמדם היפה. המרבץ מצוי בטבע, הן בבטן האדמה, שם הוא רך, או לחילופין כפטינה האדמדמה, מעין כיפת קרקע על פני האדמה, ואז היא כשחת. מאחר והאבן נקבובית היא מכילה כמויות של מים אשר הופכות אותה לרכה, אולם משהיא נחשפת לשמש היא מתקשה. לטרית אינה ראויה לפיסול, אולם שימשה לבניית יסודות של מבנים, חומות, גשרים ודרכים. האבן הייתה נחצבת ומקבלת את צורתה הסופית בהתאם למטרת השימוש, ולאחר מכן הושארה באתר החציבה כדי שתתייבש. לעתים היא כוסתה בטיח ושימשה אחר כך כבסיס לעבודות סטוקו למיניהן. And so some of statues in French, some in Bangkok, some in Phnom Penh. But in Bangkok, they've been stolen, and then Cambodian people stole. שלוש הגרציות המטפסות. חווה, נילי והנה לא יכלו לעצור בעד עצמן ושוב עברו עבירה. שלושתן טיפסו ועלו בגרם המדרגות הבלתי אפשרי והשאירו אותנו, הגברים, כבעבר, במבוכה. מקדש מבון, כמו קודמו מקדש פרה-ראפ, נבנה על ידי אותו מלך במחצית המאה העשירית, וגם הוא נבנה לטובתו של שיבה ולזכרם של הוריו של המלך. הוא נבדל מקודמו בכך שהוא נבנה כאי במרכזו של אגם מלאכותי ענק, 7 קילומטרים אורכו ו2 קילומטרים רוחבו, ששימש לצורכי השקיה. הגישה למקדש הייתה באמצעות סירות בלבד. ארכיאולוגים מעריכים כי האגם מכיל כ-40 מיליון קוב של מים. גם כאן, כפי שאתם רואים, מככבת אבן הלטרית. הפילים גובהם 2 מטרים והם עשויים כמונוליט.
במשקוף המגולף אנו פוגשים שוב ושוב את אותו מוטיב. במרכזו נמצאת הגרודה, אותו יצור עם גוף אדם ופני ציפור בעלת כנפיים שהם כלי הרכב של וישנו, ועוד נחזור לנושא. זה בטוח איננו וישנו, הוא בסך הכל קמבודי מסכן שמנגן על מיתר אחד כדי לשרוד. עזרנו לו. למיבי נגמרו הכוחות והוא מנסה לרכוב חזרה לאוטובוס על גבו של האריה. מקדש נוסף, פרקן, הוא מקדש החרב הקדושה. המקדש נבנה במחצית המאה ה-12 על ידי הבונה הגדול של מקדשי אנקור, ג'איוורמן השביעי. זהו קומפלקס ענק בין 500 דונמים של מקדשים בודהיסטים, והוקדש לאביו של המלך. המקדשים נבנו באתר שדה הקרב, בו הביס ג'איוורמן השביעי סופית את בני צ'אם, והעיר נקרא לזכר האירוע העיר של החרב הקדושה. היום נמצאת פרקן ברובה במעבה הג'ונגל, ורק מעט מאוד ממנה נחשף. אנחנו נכנסים למתחם המקדשים בדרך שחוצה את החפיר, והיא תחומה על ידי שתי שורות של קדושים וחוטאים, כשהם נושאים בידיהם נגה, נחש ענקי. הפסלים שהיו עטורי ראשו של בודה הוסרו בזמנו על ידי בני ההינדו. גם ראשו הכרות של הנחש מונח מהצד. על הגדר סמוך לכניסה מופיעה הגרודה. הגרודה במיתולוגיה ההינדית והבודהיסטית היא הדמות האגדית, והסלע עליו נשען וישנו, והוא גם האויב של נגה הנחש. הוא ציפור אגדית, ענקית, עם גוף אדם וכנפיים ורגליים של ציפור. מקור עבה עם עיניים בולטות, וחלק גופו התחתון מכוסה בנוצות, והוא בעל תפרים של נשר. הוא עטור בכתר ותכשיטים. כאן אנו רואים אותו כשידיו מורמות ואוחזות בזנב נחש. אנחנו נכנסים אל מעבה הג'ונגל בדרכנו למקדשים. ושוב התמונה המוכרת לנו מביקורנו במקדשים אחרים. 800 שנים של הזנחה אפשרו ליער הגשם הטרופי לחדור לכל פינה, והעצים הענקיים הללו פוררו את המקדשים ללא רחם. סך הכל 80 שערים, 40 מזרח מערב, 40 צפון דרום. And respect to the temple. So when they respect to the temple, like they respect the yes. שהכחול עם אדום. אני מכירה רק כחול עם זהב. נכנסנו לעולם הרקדניות אשר קיבל את שמו בעקבות המשקופים המותרים בנימפות המרקדות, האספרס. היו כאן 8 משקופים אשר 3 מהם התמוטטו עקב טעות תכנון כשהם גישרו על פתחים גדולים מדי ליכולת הגישור שלהם. זה היה ככל הנראה אולם אליו הביאו המאמינים למלך ולקדושים האחרים למיניהם את הקורבנות שהקריבו הן באוכל, הן במתנות והן בריקודים. And also original feet. Yes. But then the Hindu king paid.
כל כיבוש הלכו קלקלו את הכיבוש. מושלם. במרכזה של צומת מעברים התגלתה לעינינו סטופה מהמאה ה-16. הסטופה ביסודה היא מקדש בודהיסטי בצורת מגדל. במרוצת הזמן החליפה הפגודה את הסטופה. כאן היא מוצבת במקום בו היה מוצב פסלו של בודהה שנשא את דמותו של אביו של המלך. תמו ביקורי המקדשים, ואפילו הקופים על הכביש הכירו בתואר החאג' של אנקור, שרכשנו לעצמנו בצדק. ובערב צפינו במופע של פיתוי. השטן מנסה לפתות את האספרה. כבר מראש ידעתי שאין לו סיכוי אצלה, כי הרי היא תמיד יכולה לקרוא לה גרודה, אותו חצי אדם חצי ציפור, לעזרה. לכן לא נשארנו, ובשלב הזה פרשנו. Yes. On the left hand side. If you go out from the car, you could smell very, very bad, very strong. Straps. Yes. Like, But that fish trap a different one, but that one they use. גם לקמבודים יש כפרי דייגים, וכדי לאזן את התמונה יצאנו לשייט באגם טונלה סאפ שמקבל את מימיו באמצעות נהר אדיר מימדים, נהר הטונלה סאפ. יש דמיון מוחלט בין כפרי הדייגים בווייטנאם ובקמבודיה, ועבורנו עובדה זו הייתה חיזוק להרגשה שאנו בחפץ לב נמשיך לשלם יותר עבור הדגים אצלנו בבית. האגם הגדול, אגם טונלה סאפ, אשר שטחו 2,600 קילומטרים מרובעים, נוצר על ידי נהר הטונלה סאפ במרוצו מהרי הדנגרק בתאילנד אל ים סין הדרומי. בחודשי החורף, בין החודשים מאי לאוקטובר, כמויות עצומות של מי שלגים זורמים מכיוון ההרים, ותעלות הניקוז של המקונג מתמלאות בסחף ואינן מסוגלות לנקז את כמויות המים הענקיות האלה. בשלב הזה נכנס נהר הטונלה סאפ לפעולה כשהוא עוזר בניקוז המים. כמויות המים הענקיות אשר זורמות מההרים גורמות לתופעה מיוחדת במינה. הנהר חדל לזרום בכיוון דרום לעבר ים סין הדרומי, ובמקום זה נסוגים המים וזורמים בכיוון ההפוך ומגדילים את שטח האגם עד לפי 2 ממידותיו הרגילות. וחוזר חלילה עם תום עונת השלגים כשזרם המים מתחיל בזרימתו ההפוכה. התופעה שהייתה ידועה כבר לפני 700 שנה השפיעה על דפוסי החיים ותהליך גידולי האורז והדגים בחברה הקמרית, שהייתה מאז ומתמיד חברה אגררית. כשהאגם עולה על גדותיו הוא משמש מקור נפלא לגידול דגים, ומשום מצטמצם נופלים הדגים כטרף קל למלכודות אשר מכינים עבורם. תנועת המים אפשרה את גידול האורז בהצפה, ולמעשה זו הייתה הצורה הראשונה
בה השתמשו קדמוני הקמרים בגידול שדות האורז. במים עמוקים נובט האורז וגדל מהר יותר. הגבעולים מתפתחים לגובה של 10 סנטימטרים ביום ומגיעים לאורך של 6 מטרים כאשר הם צפים על המים וגדלים עליהם. עוברים דירה, את כל הבית מעבירים למקום אחר. בוודאי שמתם לבכם לעובדה כי מרבית בתי הכפר שוכנים על סירות ואין טעימה בדבר, באשר מחצית השנה עם תחילת המונסונים והתפשטותו המהירה של האגם עוברות המשפחות עם סירותיהם להתגורר בחלקים המוצפים החדשים של האגם הגדול. ובסיים ריפ בדרכנו לשדה התעופה נפרד מאיתנו נורודום סיהנוק, מי שהיה מלכה של קמבודיה ופרש.